שלום, בסרטון קצר זה נלמד כיצד מעדכנים את תמונת הפרופיל וגם פרטים אחרים בתוך הפרופיל האישי שלנו. ובכן, ניכנס לאזור האישי, אני מזכיר לכולם, אזור אישי, דרך אתר אינטרנט, כרום, לוחצים פה על הכפתור האדום באתר כל ספר, נכנסים באמצעות האימייל או מספר תעודת זהות, מקלידים כמובן סיסמה, להקפיד פה על נושא של אנגלית, אותיות גדולות, קטנות וכולי. ונכנסים לאזור האישי. באזור האישי אתם מכירים כבר את ספרי הלימוד, חומרים ששותפו איתכם, מערכת שעות, חנות ספרים וכולי. היום נלך בצד ימין למעלה, ליד התמונה, נלך לכפתור שנקרא עריכה. ובכניסה אליו נראה את הפרטים האישיים, כולל התמונה שלנו. החלפת תמונה מתבצעת בקלות, אני לוחץ על כפתור החלף תמונה, בוחר תמונה חדשה, נגיד התמונה הזאת, ואני לוחץ על כפתור אישור. אחרי רגע התמונה תעלה ואנחנו נוכל להמשיך בינתיים ולעשות עדכון של פרטים אחרים אם נרצה, למשל הטלפון בבית, הטלפון הנייד, כתובת וכולי, לחיצה על אישור. אנחנו רואים שמצד ימין למעלה התמונה כבר התעדכנה ובזה למעשה סיימנו. אז זה הכל הפעם, שלימודים נעימים.